לין ואגר, אתם קיבלתם בדיוק את אותם החומרים, אבל בואו נראה איך כל אחת נתנה פירוש אחר לנושא המשימה שלנו, אופנת רחוב. שופטים שלנו, זה הזמן שלכם, ראיתם את הסטיילינג רחוב של הבנות, מה אתם חושבים? אנה, אנחנו נתחיל איתך. אוקיי, קודם כל זה מדהים איך באמת דיברנו על ג'ינס וטישר, זה נשמע מאוד פשוט וכל אחד יש לו את זה בארון, אז כל הכבוד שהצלחתם להפוך את הדברים הפשוטים לאיזה לוק הרבה יותר מעניין, הרבה יותר צבעוני, עם פרטים קטנים שהם... באמת נותנים קצת אישיות, אפשר לראות על כל אחת מהבנות שיש מהאישיות של הסטייליסטיות. רציתי לשאול אותך, לין, רצית להעביר לנו איזו אווירה כזאת של ילדת פרחים? מאוד רציתי להעביר את זה. פיס לא היה, אבל זה מה שניסיתי להעביר. פיס אין לב. מקסים. דניאל, מה אתה חושב? אני חושב שהגר עשתה עבודה מקסימה ולא מתאמצת יותר מדי. הייתי קצת... הייתי מוסיף אולי גרביים צבעוניות ככה רק להקפיץ את זה, אבל סך הכל אני חושב שזה מאוד טבעי ונוח ועדיין עם אופי, ולגמרי אני רואה את הגר לובשת את זה בעצמה. לין גם עבודה ממש יפהפייה, קצת כבד לי על היד רק מלראות כמות הצמידים שנוי עונדת שם, אבל מעבר לכך זה עבודה. נורא מגניב, מה עושים? אולי רק מוציאים צמיד או שניים ומעבירים אותם ליד השנייה. טלי, מה את חושבת? אני חושבת ששתיהן עשו עבודה נהדרת. לין, הייתי מוותרת או על השלייקס או על החגורה, אין צורך בשניהם. אני אוהבת עומס באקססוריז, אולי קצת פחות. אגר, גם את עשית עבודה מצוינת, עתיק, מושלם פה, ממש. מאוד מאוד נכון ובמקום. והבגדים שאצל שתיכן מאוד מאוד מתאימים לגילאים של הבנות, וזה נורא נכון, וכל הכבוד. תודה רבה לכם, אז רגע לפני שנשאר.